אוהבת מתלים, זה עוזר לי לעשות סדר בתכשיטים ובפיצ'פקס שלי. אז אם גם לכם נשארו כל מיני ידיות שאיבדו את הרהיט שלהם, אפשר לעשות מתלי ידיות נפלא בקלות. בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו נזדקק לדברים הבאים. לייסט עץ, באורך 60 סנטימטר, אבל אפשר יותר קצר או ארוך לפי הטעם, צבע לבחירה וצבע חום, מברשת צבע, נר, נייר שיוף, סרגל ועיפרון, מברגה, ידיות שונות, מתלים אחוריים, ברגים, שבלונה לבחירתכם, צבע כהה לשבלונה וספוג לצביעה. אני לוקחת את העץ וצובעת אותו בתהליך קל ופשוט שגורם לו להיראות בסגנון וינטג' בצורה הבאה. צובעים בצבע חום כהה ומחכים לייבוש. משפשפים מעל עם נר, וצובעים בצבע לכיסוי מלא. אני בחרתי בלבן אבן. אחרי שהצבע מתייבש לגמרי, אני משאפת עם נייר שיוף את העץ למראה משופשף וישן. ככל שהשייף יותר, העץ יראה ישן יותר. עכשיו אני מסמנת במרווחים שווים את מיקום הידיות בעזרת סרגל ועיפרון. ניקח עוד פלטת עץ ונניח אותה מתחת על מנת שלא לחורר את המשטח שאנחנו עובדים עליו, ומחוררת עם מברגה ביתית ומקדח 6 מילימטר. לפני שאני מרכיבה את הידיות, אני מחברת את המתלים האחוריים. כי אחר כך, כשהידיות יהיו כבר מורכבות, לא יהיה לי נוח לעשות את זה. אני מכינה את המתלה הזה לחנוכת בית של חברים שלי, ולכן החלטתי להוסיף גם את הכיתוב של המשפט No place like home. את הכיתוב אני עושה בעזרת שבלונה, שאפשר לקנות בכל חנות יצירה. אני לוקחת צלחת חד פעמית ושמה בה את הצבע, וממקמת את השבלונה מעל הידיות. אני טובלת את הספוג, ואז מתופפת עם הספוג. לבסוף אני מרכיבה את הידיות. והנה לנו מתלה שיעזור לנו לעשות סדר בכל הפיצ'פקס שלנו. ואם כבר סדר, אז שיהיה בסטייל. כמה כיף ליצור בבית פלוס. להתראות בפעם הבאה עם יצירות חדשות.